ערב טוב לכולם. אנחנו בעקבות פרשת השבוע בנחש הנחושת, שורש הריפוי הרוחני. הריפוי זה לא דבר ששייך דווקא לפרשת חוקת, זה דבר ששייך לכל השנה. אז השיעור הזה אמנם בעקבות פרשת השבוע, אבל הוא שייך גם לאחרי פרשת השבוע וגם לפניה. מה היה שם קודם כל? עם ישראל בא בתלונות על המן שהם אכלו במדבר, ואז הקדוש ברוך הוא שלח את הנחשים השרפים, נשכו אותם, והקדוש ברוך הוא מבקש ממשה להתפלל, משה מתפלל, תפילה של משה לא מספיקה, והקדוש ברוך הוא אומר לו, עשה לך שרף ושים אותו על נס, והיה כל הנשוך וראה אותו וחי. ובאמת הם היו מסתכלים ומתרפאים. מהו הסוד של נחש הנחושת? קודם כל, זה הפך להיות סמל, סמל של רפואה. כי לוקחים מהארס של הנחש ועושים ממנו רפואה. הסוד של הנחש זה שאתה יכול לקחת את הרע ולהפוך אותו לטוב. אבל מהו הסוד העמוק יותר של הנחש? לא רק מבחינת הארס שהופך להיות תרופה. מה הסוד הפנימי של הנחש? אז בחסידות מוסבר שמדובר כאן על סוד ההבטה. הנחש דורש מהאדם להסתכל בצורה פנימית על דברים שקורים לו בחיים. ישנם דברים שהם קשים. בלשון החסידות מידת דין. דברים שלא נעימים, לא קלים. ובקבלה כתוב אין הדינים נמתקין אלא בשורשם. כשאתה רוצה להמתיק דבר, תסתכל בשורש שלו. הרבה מאוד דברים כמו שהם יורדים למטה, הם נראים גרועים. ואילו כאשר אתה מסתכל על השורש של הדברים, אז אתה מקבל את זה בסבר פנים יפות, אתה מבין שיש לזה איזשהו שורש טוב, איזשהו שורש בונה. כשאתה מסתכל על השורש של הנחש, שזה בעצם סימבוליות לכל דבר שבא לנשוך חלילה, דבר שרוצה לעקוץ, דבר שרוצה להכניס ערס שלילי, ואתה שואל את עצמך, מה הוא נותן לי חיובי? מה הוא בא ללמד אותי? תסתכל בשורש של הדברים. כל פעם שבאה איזו עקיצה, היא באה לעורר אותנו על איזושהי נקודה במודעות שלנו שהיא לא מדויקת מספיק. יש משהו במודעות שאנחנו לא רואים נכון. אם אנחנו נשכיל ונצליח לתפוס את הנקודה השלילית שאנחנו לא רואים נכון, ואנחנו נרפא אותה בתוכנו, זאת אומרת, נראה אותה נכון, אז הנחש פשוט יתבטל. זאת אומרת, הנחש, הנשיכה, הוא לא מטרה, הוא אמצעי. אם אתה הצלחת להשיג את האמצעי ללא צורך בנשיכה ממושכת, אז לא תצטרך לנשיכה ממושכת. נמצא שבעצם הנחש הוא סמל לכל דבר רע שקורה לנו בחיים. הרע הוא לא מטרה, ולא רק שהוא לא מטרה, אין לו מציאות אמיתית. המציאות שלו זה שאתה תצליח לבסס את עצמך נכון בטוב, לדייק את עצמך נכון בטוב, וכשתעשה את זה, פתאום תראה שהרע, הנחש, הערס, העקיצה, והנשיכה הם בעצם היו דברים שהם לא אמיתיים, הם היו בגדר של דמיון. הרעיון הזה כותב אותו האדמו"ר הזקן בספרו המיוחד ליקוטי תורה על פרשת השבוע, והוא נותן לזה דוגמה משני חכמים שהיו מאוד מפורסמים במופתים שהם היו יודעים לעשות. אחד מהם שמו נחום איש גמזו, והשני זה רבי חנינא בן דוסא. אצל נחום איש גמזו אנחנו ראינו שדברים הכי קשים שקורים לו בחיים, הוא פשוט מביט עליהם בשורש שלהם, וברגע שהוא מביט עליהם בשורש, הם מתהפכים לטוב. ואצל רבי חנינא בן דוסא, אנחנו רואים את אותה נקודה, לא ברע וטוב. היה שם סיפור שבליל שבת, הבת שלו שמה בנר שבת במקום שמן, שמה חומץ, והיא חששה שהנר לא ידלק. אז הוא ראה אותה עצובה, הוא שאל אותה למה את עצובה, היא עונה לו, אז הוא אומר לה, מה את מתייחסת לזה? מי שאמר לשמן וידלוק, יאמר לחומץ וידלוק. הוא בעצם העביר לה מסר, וזה מסר לא רק לשבת זו, אלא מסר לכל החיים. כשיש משהו שלא הולך בחיים, אם תסתכל בשורש שלו, תבין את המסר, תפנים אותו, והבעיה תיפטר. אולי הוא רצה לעורר אותה על זה שהיא צריכה להיות יותר זהירה במה שהיא מכינה לכבוד שבת,
אולי תתבונני שיש לך מסר טוב אחר פה בסיפור, ברגע שהיא הבינה את המסר הזה, הנר המשיך הלאה לדלוק, משום שלא היה כוונה לקדוש ברוך הוא לעשות לה צער, ושהנר יכבה, ושהיא תראה בזה מזל רע לכל השבוע, אלא הוא בסך הכל רצה לעורר אותה, שהיא תדייק את עצמה יותר ביום שישי. ברגע שהדבר הזה התבצע בראש, אז כל הדברים האחרים כבר הפכו להיות חיוביים. דוגמה אולי קצת משעשעת. הרב של ירושלים הזקן, הרב יוסף חיים זוננפלד, היה נוהג להגיד ששדכן, המילה שדכן, זה ראשי תיבות מתהילים בפרק ק"ז, כי שיבר דלתות נחושת. כן? דוד המלך אומר שלפעמים יש צורך לשבור דלתות חזקות כמו מנחושת. דלתות של עזות פנים, כמו שכתוב, כי מצח נחושה היה לך, זה, אז פנים, מצח נחושה זה מלשון נחושת. אז דלתות נחושת זה מין סמל של עזות פנים, והשדכן זה ראשי תיבות, כי שיבר דלתות נחושת, הוא צריך לשבור דלתות של עזות פנים. איזה עזות פנים צריך לשבור? מה שקורה לכל אחד זה שהוא חי עם עצמו, חווה את עצמו, נושם את עצמו, אוהב את עצמו. ואז הוא מתחיל לנפח את עצמו, דמיין את עצמו ולעוף על עצמו. הכל בהמשך אחד. וכשהאדם עף על עצמו, אז הוא מתרגם את עצמו לא נכון, הוא מפרש דברים על עצמו לא נכון, הוא חושב שמגיע לו מה שלא מגיע לו, וזה בעצם השקר הכי גדול של העולם. חוסר האיזון הפנימי של האדם ביחס לעצמו, על עצמו, שהוא לא חווה את עצמו נכון, ולא מתרגם את עצמו נכון. ואז בא השדכן. וכדי לאזן את השקר הגדול, הוא אומר שקר שהוא יחסית קטן, עובד עליך פה, עובד עליך שם, מסתיר פה מידע, שם מידע. לא שאני מצדיק את מה שהוא עושה, אבל אני מדבר על העובדות בשטח. ואז האדם נכנס לתוך איזושהי מסגרת של ניסויים, שמבחינת הדמיון הלא מתוקן שלו, הוא לא היה נכנס אף פעם לשם, אילו היה יודע את כל הפרטים. אבל הקדוש ברוך הוא רצה שהוא כן ייכנס, משום שזה כן מה שמתאים לו, אז כי שיבר דלתות נחושת, הוא מצליח באמצעות השקרים שהוא אומר, באמצעות ההונאה שהוא עושה, הוא מצליח לבנות איזשהו דבר. מוריי ורבותיי, גם לשקר יש תפקיד בעולם. גם השקר, הקדוש ברוך הוא ברא אותו כדי לבנות משהו בעולם, לא רק כדי להרוס. אז לצערנו הרב, כאשר משתמשים בו לא במקום הנכון, אז הורסים. אבל כאשר משתמשים בו במקום הנכון, אז מאזנים שקרים אחרים ומצליחים לבנות משהו בעולם. במילים אחרות אני חוזר לנחש הנחושת, כן? כי השדכן הוא גם כן שובר דלתות נחושת, והנחש הוא נחש מנחושת. נחש הנחושת מסמל את הדין הקשה, שאתה צריך לפוגג אותו, להמיס אותו, ואתה עושה את זה באמצעות זה שאתה הולך לשורש של הדברים. אותו דבר, השדכן צריך לשבור דלתות נחושת, שזה שקרים שאנשים מדמיינים על עצמם. איך הוא עושה את זה? באמצעות זה שהוא מסתכל, עוזר לנו להסתכל באמצעות השקר שלו, על הדברים בשורשם, זאת אומרת, להסתכל על הדברים המהותיים ולא להסתכל על הדברים החיצוניים והשטחיים, ואז הבן אדם יכול לזרום על הקדימה לתקן את עצמו ולהגיע לייעוד הפנימי שלו, ובתנאי שהוא לא ממשיך להיות עקשן גם אחרי מה שעשו לו. עכשיו, הנחש הנחושת זה לא רק ביחס לדינים שאמרנו עליהם קודם, זה לא ריפוי הדינים בלבד, ריפוי תרתי משמע, אלא הוא גם ביחס לתאוות האדם בתוך לבבו. איך האדם מצליח להתמודד עם התאווה שלו? הביטוי הזה שאני אמרתי קודם על פי הקבלה והסוד, שאין הדינים נמתקים אלא בשורשם, זה לא רק דינים שמישהו אחר עושה לי, זה גם דינים שנמצאים בתוכי, בתוך הלב שלי פנימה. התאווה היא אם כל חטאת. היא שוברת את האדם, מוציאה ממנו את כל החשק, מוציאה ממנו את האנרגיות שלו, שישפכו לכל מיני מקומות שליליים שלא בונים אותו. איך מתקנים את התאווה? אומר צמח צדק באחד המאמרים שלו, שברגע שהאדם מבין שהתאווה זה דבר טוב, לאו דווקא דבר טוב כי צריך לממש, אבל התאווה זה דבר טוב בשורש שלה. ללא התאווה העולם לא היה מתקדם. ללא התאווה האדם לא היה מתפתח. ללא התאווה לא היה זרז, לא היה תמריץ, לא היה זז כאן שום דבר בעולם. כשאתה מתבונן בנושא הזה של התאווה, אתה פתאום מצליח לשחרר את הקושי שלך להתמודד איתה.
היא פתאום הופכת להיות קלה יותר. וגם כאן הסוד הוא אותו סוד. תאווה אין מטרתה להכשיל את האדם ולהפיל אותו בפח. התאווה מטרתה לאזן את האדם לעשייה בעולם. הצלחתי להבין את המסר והתחלתי לעשות, אז כבר אין שום צורך בקושי ובמלחמה שמצטיירת סביב עולם התאווה. אז באיזשהו מקום, כשאני מסתכל על כל דבר בשורשו, אני גם מתקן את הדין בשורשו, אני גם מתקן את התאווה, ואני מצליח להשתלט עליה, מצליח לכבול אותה, לתפוס את השור בקרניו, ולצעוד איתו ובכוחו למחוזות טובים יותר וחזקים יותר. עד כאן דיברתי בצורה הכללית מה רוצה נחש הנחושת, במובן הריפוי הרוחני שלו, לעשות לנו. נקודה שנלמד להסתכל על שורשם של דברים ולא רק על החיצוניות כמו שהיא מתלבשת כאן בעולם הזה. אבל יש עומק גדול יותר מזה בסוד של נחש הנחושת, כפי שהחסידות והקבלה מסבירים אותו, שנכנסים לתוכו פנימה. כמו שאמרתי קודם, איך זה התחיל שהנחש בא ונחשים באו ונשכו את עם ישראל במדבר? זה בא כתוצאה מזה שהם דיברו על המן. מה הפריע להם במן? המן היה אוכל כזה שנקרא לחם אבירים. לחם של מלאכי השרת. אוכלים ולא צריך ללכת להתפנות, לא צריך ללכת לשירותים. מדוע? משום שבכל אוכל יש את הניצוץ הטוב, יש גם את הפסולת, צריך להוציא אותה. המן, כיוון שהיה לחם אבירים, לחם שהקדוש ברוך הוא עשה, הוא היה כל כולו רק טוב. ולכן לא צריך, אין הפרשות, אין פסולת. העם פירש את זה בצורה לא נכנה. הם אמרו, עוד מעט אנחנו נתפוצץ. ראיתם בריאה שרק מכניסה ולא מציעה? יש אחת כזאת. זה היתוש. ובאמת היתוש, אחרי שהוא הרבה שואב דם מכל מיני אנשים שיושנים בלילה, אז הוא מתפוצץ בסוף. אז אמרו, גם אנחנו נתפוצץ. בקבלה כתוב שהראייה שלהם לקטה בראייה נקודתית. זאת אומרת, הם הסתכלו על הפרט. אני מכניס ואני לא מוציא. אילו הם היו מסתכלים בראייה כוללת יותר, עמוקה יותר, שרואה גם את הקודם וגם את האחרי, אז הם היו יכולים לספור את הימים שהם אוכלים ולא מוציאים, ולומר שלפי הכמות של מה שהם הכניסו, הם היו צריכים להתפוצץ ממזמן. אלא מה? צריך לומר שאנחנו לא נתפוצץ גם לעתיד. במילים מאוד מאוד פשוטות ומעשיות, כאשר הבן אדם מסתכל נקודתית, הוא שייך לקליפה והוא שייך לנחש. הנחש עושה בו שמות, נושך אותו. כאשר האדם מסתכל על מה שעובר עליו בחיים, על מה שעומד מולו, אבל הוא לא רואה אותו נקודתית בלבד, אלא הוא רואה את המכלול, הוא רואה את הצורה הכוללנית, אז המבט שלו משתנה לחלוטין. עכשיו, למה בחרו את הנחש כדי להעביר את המסר הזה? משום שזו הייתה הבעיה של הנחש הקדמוני שהיה בגן עדן. הנחש בגן עדן ראה את אדם וחווה, היה לו את, כמו שאומרים, את המחשבות שלו, ואז באיזשהו מקום הוא הצליח להמציא תיאוריה שבעצם זה שהאלוקים אמר לנו לא לאכול מעץ הדעת, זה בגלל שהוא בעצמו אכל מעץ הדעת פעם. ובכוח זה שהוא אכל מעץ הדעת, הוא חי לעולם. ובכוח זה הוא ברא את כל העולם. ולכן הוא לא רוצה שהאדם וחווה יאכלו מעץ הדעת, כדי שהם עצמם לא יהפכו להיות אלוקים. זה היה התיאוריה שהוא אמר לאדם וחווה. עכשיו, זו תיאוריה נורא עקומה, מכל היבט שהיא נורא עקומה. אבל הנחש הביט נקודתית. אני מבין למה הוא אמר לו לאכול מהעץ הזה. האדם שמסתכל כל דבר לפי המשקפיים שלו, אדם שבוחן כל דבר לפי תאוות ליבו, הרי הנחש עמד באותו מידה. הוא היה, הנחש הקדמוני, הוא לא היה נחש כמו שאנחנו רואים אותו היום. הוא היה עם אינטליגנציה, הוא היה מהלך על שתיים, היה לו יכולות, יכל לתקשר עם בני אדם. הנחש היה מיוחד, הוא רצה להתחתן עם חווה. זאת אומרת, היה לו כבר איזושהי נגיעה בתוך הסיפור, הוא רצה להמית את אדם ולהתחתן עם חווה, ואחרי זה כל הדמיונות וכל הסיפורים וכל הרומנים שהוא המציא, הכל כתוצאה מהיסוד הזה הראשון שהיה לו, שגם את זה אנחנו צריכים להבין מה הוא רצה בדיוק לעשות שם. אבל במובן הפשוט, הייתה לו נקודה, כמו שאומרים, הייתה לו אהבה, או תאווה יותר נכון. וכל אהבה וכל תאווה, כל אהבה שהיא תאווה, היא נכנסת לנקודה, נכנס לפרט, סגור על פרט, נעול על פרט. ברגע שאתה סגור ונעול על איזשהו פרט, אז אין עם מי לדבר. זה תוהו מוחלט, זה קלקול מוחלט. ואז החורבן, גם לו, גם לאדם, גם לחווה, גם לאנושות כולה, היה בלתי נמנע. משום שכל פעם שאנחנו נכנסים לאיזשהו פרט, אנחנו נתקלים בבעיה של נחש. אנחנו נתקלים בבעיה של קליפה, וסיטרא אחרא. אז לכן,
בעצם מה שהיה נדרש מאיתנו, כולנו, כתיקון רפואי, נפשי, פנימי, זה להשתחרר מהסתכלות פרטנית, ולהתחיל להסתכל על הסתכלות רחבה יותר, שרואה את העבר, את ההווה ואת העתיד, ואז במילא את העתיד, ואז בעצם אנחנו משתחררים מהקשה של הנחש, מהארץ שהוא מנסה להטיל בנו. עכשיו, רק בשביל משהו היסטורי, זה מאוד מעניין, יש לנו כלל שהוא מופיע גם בגמרא, גם במדרשים, שאצל משה רבינו כל דבר שהוא עשה נשאר נצחי. ומשה רבינו לא הצטווה בצורה ישירה מאת הקדוש ברוך הוא לעשות נחש נחושת. שימו לב לביטוי של הפסוק, עשה לך שרף, שרף זה שם של נחש, ושים אותו על נס, נס זה עמוד, והיה כל הנשוך וראה אותו וחי. זהו, זה הציווי. איך נוצר כאן נחש נחושת? זה כבר הייתה המצאה של משה רבינו. נחש זה אלוקים אמר, נחש נחושת זה תוספת של משה רבינו. למה משה רבינו הוסיף את הנחושת? זאת אומרת, מאיפה זה בא לו? כי המילה נחש והמילה נחושת זה לשון נופל על לשון. זה הסיבה השיט, מה שנקרא הלשונית הפשוטה. הייתה לזה איזושהי סיבה עמוקה, אבל קודם כל בשלב הראשון, אם אנחנו זוכרים, התחלתי את השיעור, שעל פי הקבלה והסוד נחושת, מצח נחושה היה לך, מצח נחושה זה לשון של עזות, זה לשון של קושי. נחושת זה מתכת שיש לה סימבוליות קשה, סימבוליות של קשיות חזקה. והנחושת בעצם... זה לא היה דבר שהשם אמר אותו, משום שהשם לא ראה את הנחש כדין קשה. השם ראה את הנחש כמשהו פשוט וטוב, שהולך לרפות את העם ולאזן אותו. מי שעשה את הנחש לקשה זה היה משה רבינו. משה רבינו קרא לו נחושת, עשה אותו מנחושת, שנחושת זה הביטוי של הדין הקשה. מדוע משה רבינו עשה את הנחש לקשה? מפני שהרבה מאוד פעמים אנשים לא זזים עד שלא עושים להם ככה עם איזה... וואי וואי וואי, דינים דינים, וואי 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 וואי, כמה עין הרע יש עליכם, וואי וואי וואי, או כל מיני כאלה סיפורים כאלה שמפחידים את האנשים, ואז הם תופסים את עצמם, ואז הם מתאזנים, אז הם מוכנים לשנות, ואז הם מוכנים לתקן. אז כל הסיפור של דין זה המצאה אנושית, במקרה הזה זה הייתה המצאה של משה רבינו, מפני שמשה רבינו רצה לשפץ ולשפר את העם, הוא עשה את זה על ידי הפחדה. אבל ההפחדה האמיתית, ניתן זמן לשאלות, ההפחדה האמיתית זה לא דבר אלוקי, זאת אומרת זה דבר אנושי שיצרו אותו. לכן תזכרו תמיד, נחש הנחושת זה המצאה של משה. זה לא דבר, זה לא יצירתו של הקדוש ברוך הוא, זה לא היצירה הראשונית של הבורא של הכל. למה משה רבינו בחר בנחש הנחושת? אז הטעם הראשון כי הוא רצה להפחיד כדי שיחזרו בתשובה, והטעם, זה הטעם החיצוני, בוא נקרא לזה הטעם של המוסר. הטעם הפנימי של האדמו"ר הזקן בפרשת חוקת בליקוטי תורה, זה מפני שהנחושת, ואנחנו יכולים לראות את זה על מטרת הנחושת, היא מקבלת את כל הצבעים כולם. זאת אומרת, היא מחזירה לך במראה שלה גם את הצבע הצהוב, גם את האדום, גם את הוורוד. הצבעים כולם יכולים להשתקף שם. בכסף לא ברור שהצבעים כולם משתקפים. הוא יותר מראה על בסיס של מה שנקרא אפור לבן. אפור לבן שחור בגוונים שונים של האפור. הנחושת מראה לך את הצבעים של הקשת כולם. יש לה איזושהי עוצמה מיוחדת. בעד מור זקן ואומר, משה רבינו רצה להראות לעם את התיקון שאותו הם צריכים לעשות. הוא אומר להם, חברים, אתם נתקעתם בחיים שלכם. אתם ננשכתם. אתם הוקשתם. מכיוון שאתם נכנסתם לנקודה ונסגרתם בה. אם אתם רוצים להתחיל להתרפות, יש תהליך, זה שלבים. עכשיו, התהליך והשלבים זה שדבר ראשון, תתחילו לראות את העולם בגוונים. תפסיקו לראות אותו שחור לבן, תתחילו לראות אותו בכמה זוויות. כדי להתרפות, אתה צריך לצאת מהנקודה. התהליך של היציאה מהנקודה הוא תהליך שאתה יוצא מאחד מימד לשני מימדים, לשלושה מימדים וכן הלאה. אתה חייב להוציא את עצמך מהנקודה שבו נסגרת. והראי הראשון שמשה רבינו נתן לעולם
נתן לעם, זה בזה שהוא נתן להם נחש נחושת שמראה להם גוונים שונים, וזה היה כמו שאומרים, כזה ראה וקדש. תעשו את הנחושת בלב שלכם גם כן. תכניסו לעצמכם בתוך הלב את המשמעות הזאת שאתם משתחררים מנקודתיות ומתפרסים על המרחב, על השלבים השונים, על הזוויות השונות, על הגוונים השונים. עכשיו אנחנו ממשיכים הלאה בפסוק, בציווי של הקדוש ברוך הוא, והקדוש ברוך הוא אומר את זה למשה בביטוי רב משמעות. עשה לך שרף. מה זה הלך הזה? עשה לך שרף. משה רבינו, מנהיג שרוצה לתת תרופה לעם. תרופה נפשית. זו הייתה תרופה נפשית. פללים להשם, משנים משהו מבפנים, ומתרפאים. זה היה מבפנים. כשאתה רוצה להעניק תרופה למישהו, עזרה, סעד נפשי למישהו, אחד הדברים הכי יסודיים שזה צריך להיות לך. אם אתה מרגיש את האדם שעומד לפניך, אם אתה מבין אותו, אם אתה קולט לא רק את הטוב, ולא רק לאן הוא יכול להגיע, אלא אתה קולט איפה הוא, ואתה קולט למה הוא הגיע לאיפה שהוא, אתה מרגיש אותו, אתה חש אותו, באהבה, בחיבה, אף על פי שהוא במצב זפת, בכל אופן, אתה חש ומרגיש אותו, עד שזה הופך להיות לך, כאילו הסיפור שלו הופך להיות חוויה אישית שלך, אז אתה יכול להמציא לו רפואה ולהושיע אותו, באמת לעזור לו. וזה רמז הקדוש ברוך הוא למשה רבינו, עשה לך שרף. אני רוצה שאתה תחווה את כל החוויות האלה שהם חווים, את כל הריחוק, את כל הכניסה לתוך אותה נקודה שעשתה אותם חולים. תחווה אתה בעצמך את אותו דבר ואז תוכל לתת להם מרפא. אין מטפל או מטפלת, אין רופא או רופאה שיצליחו לתת רפואה אמיתית לבן אדם אם לא ירגישו אותו. אם אתה מרגיש שאתה לא מרגיש, בבקשה אל תטפל. אל תן עצות, אל תיתן תובנות, אל תעזור. חלק בלתי נפרד מהעשייה זה ההרגשה שלך את האדם שעומד לפניך, וכאן אנחנו מגיעים לאותה דמות שהזכרנו אותו קודם, שהייתה דמות ססגונית בהרבה הרבה רובדים, באמת דמות של נחושת, דמות שמראה את הגוונים השונים, רבי חנינא בן דוסא. בגמרא במסכת ברכות מסופר סיפור מפחיד. ערוד זה סוג של נחש, אבל סוג של נחש שאני לא יודע אם היום מכירים דבר כזה אפילו. נחש שכשהוא הוא מחפש לנשוך אנשים, וכשהוא נושך בני אדם, זה מתחיל קרב מי יגיע ראשון למים. אם האדם מגיע לפניו למים, הנחש מת. תובל את עצמו והנחש מת. אם הנחש מגיע קודם למים, אז האדם מת. זה היה התיאור של הנחש הזה, כמו שמספרת הגמרא. רבי חנינא בן דוסא שמע שאנשים מתים והתלוננו לפניו, ובתור אדם שראה את עצמו כאחראי לעזרה לזולת, גם ברמות מיסטיות קשות, הוא הלך לחור של הנחש, הוריד את הנעל, את הגרב, שם את העקב שלו כדי לעצבן את הנחש. הנחש יצא, הקיש אותו. הרגל השנייה של רבי חנינא הייתה גם חשופה, ונפתח שם המעיין מים על המקום, ועל המקום הנחש מת. זה היה הנס שהוא עשה. ורבי חנינא לקח את הנחש הזה על כתפיו, מת, הגיע איתו לבית המדרש ורצה להראות לנוכחים את הנס הגדול שהיה כאן. ואז אמרו משפט רב משמעות בבית המדרש. אוי לו לערוד שפגש ברבי חנינא בן דוסא. הם אמרו את המשפט כפול, אוי לו לאדם שפגש בערוד, ואוי לו לערוד שפגש ברבי חנינא בן דוסא. אנחנו מבינים שלא סיפרו לנו עכשיו כדי שנדע על עוד סוג נחש, ויהיה לנו עוד איזה אגדת עם מימי קדם. זה נחמד, אבל לא זה תורה. תורה באה ללמד אותנו מסרים עמוקים יותר. מה היה מיוחד ברבי חנינא בן דוסא כאישיות? חז"ל מספרים שהאדם הזה חי בעניות משוועת. הוא היה אוכל קו חרובים משבוע לשבוע. קו זה לא מידה גדולה, מידה קטנה. חרובים זה מאכל שמתעכל מאוד לאט, ואולי זו הסיבה
שהיה אוכל קו בשבוע. ויצאה בת קול מן השמיים ואמרה, כל העולם כולו ניזון, זאת אומרת, כל ההמשכות של הצינורות העליונים לעולם, מומשכות, יורדות, בשביל חנינה בני, בגלל רבי חנינה בן דוסה. וחנינה בני, די לו בקו חרובים. מה התחביר של המשפט הזה? התחביר של המשפט הזה בא לומר לנו דבר כזה. רבי חנינה בן דוסה היה סגפן. טבע הסגפנים זה שהם מצפים לראות את כל העולם כמוהם. כשאתה מדבר עם אנשים שאוכלים רק צמחוני, הם תמיד יטיפו לך שתאכל צמחוני. אנשים שלא אוכלים בשר, יטיפו לך שלא תאכל בשר. אדם, מה שהוא אוכז, הוא מטיף לכולם שיהיו כמוהו. אדם שהוא אוכל במידה, במשורה, כשהוא רואה בן אדם משתבח שמו רחב ממדים, הוא בז לו. בז לו בליבו, לפעמים גם בפיו. רבי חנינה לא היה כזה. רבי חנינה אוכל קו לו, די לו, בקו של חרובים משבוע לשבוע, אבל כל העולם כולו ניזון בשביל חנינה בני. זאת אומרת, זה היה במודע, זה עבר. הוא היה צינור של השפעה לעולם במודע, לא בתת מודע. במודע הוא העביר את ההשפעות הטובות. מה אתם רוצים? בשר, אתם רוצים דגים, אתם רוצים שפע, אתם רוצים עוגות, אתם רוצים... קחו הכל. ומה איתך? קו חרובים. והוא לא ניסה להעביר בכלל את ה... איך אומרים? את המסר של הקו חרובים שלו, דיאטת החרובים שלו, הוא לא ניסה להעביר אותה לכולם, הוא לא ניסה לשכנע בה את כולם. פה רואים אדם מאוד מאוד מגוון. הוא יודע איפה הוא אוחז, והוא יודע שהעולם לא כלי לאיפה שהוא אוחז. זאת אומרת, זה נורא מעניין שהרבי האמצעי מוצא לנכון להגיד שככה הוא כותב במפורש, בכל דור ודור ישנו צדיק כמו רבי חנינה בן דוסה, וכמו למשל בדורו של האריזה, לאריזה היה כמוהו. אבל הוא אומר בכל דור, אז גם בדורנו יש כאלה. מה הם האנשים האלה? הם רואים, הם ממשיכים השפעה לאנשים, והם לא מודדים את האנשים במשקפיים שלהם. עשה לך שרף, תרגיש את השני, עשה לך שרף. הם ננשכים בגלל המעשים שלהם. אתה משה רבינו, מחציו ולמעלה אלוקים, אתה כל כולך עליון, קדוש, נורא, ענב מכל אדם אשר על פני האדמה. מי כמוך? מה לך ולהם בכלל? קח את האוהל שלך, שים מחוץ למחנה, אתה בכלל לא יכול להריח, את הריח שלהם מסריחים בנשמה שלהם, בהנהגה שלהם. לא, עשה לך שרף, תרגיש אותם, תרגיש את התאווה שלהם, תרגיש את הקושי שלהם, אחרת אתה לא יכול להיות מנהיג. ולענייננו רבי חנינה בן דוסה אותו דבר. הוא מרגיש את הצורך של העם בתאוות, הוא מרגיש את הצורך של העם במאכלים, ואז הוא יכול לרפות אותם, אז הוא יכול להתפלל. ורבי חנינה היה הפך להיות הסמל של הרבי המתפלל, מתפלל והשם שומע את תפילתו, מיד שהוא מבקש הקדוש ברוך הוא מקבל אותה, מאיפה הוא שאב את העוצמות האלו? מהרב גוניות שלו, מבחינת הנחושת שבה הוא הצטיין, כמו שמשה רבינו, הוא זה ששם את נחש הנחושת. רבי חנינה גם כן, הוא סמל הנחושת שהוא מגוון, הוא לא סגור על צד אחד, הוא מצד אחד סגפן ומצד שני הוא רחב לב, הוא יכול להכיל שתי תנועות סותרות, זה לא מפריע לו, יכול להכיל אנשים שונים ומשונים לחלוטין ממהותו והשקפתו, זה רבי חנינה בן דוסה. אבל זה עדיין לא מספיק, כשאנחנו מדברים על מנהיגות, ישנה בחינה נוספת. היה אדם שחלה, בספר בראשית מסופר על אבימלך, אבימלך היה מלך פלישתים. הוא חלה בבעיית קיבה קשה שלא יכול, חוץ מכבודכם, ללכת לשירותים. אברהם אבינו נתבקש מאת הקדוש ברוך הוא להתפלל עליו. אברהם התפלל ומיד אבימלך וכל המשפחה שלו שחלו באותו החולי, כמו שאומרים, השתחררו. אבל אנחנו רואים אצל משה רבינו שזה לא הלך. משה רבינו יש לו אנשים נשוכים. הוא רוצה להתפלל עליהם, אז הוא מתפלל. זה עזר? זה לא עזר. היה צריך לעשות עוד משהו בשביל זה. לקחת נחש, לשים אותו על נס, ולהגיד להם שישראל מסתכלים כלפי מעלה ומשעבדים ליבם לאביהם שבשמיים והם מתרפאים. למה זה לא הלך? למה למשה רבינו זה לא הלך? אני עוד אמשיך לדבר על ההמשך. למה למשה רבינו זה לא הלך בתפילה לבד? יש הבדל. משה רבינו
הוא היה הרועה הנאמן של עם ישראל. משה רבינו זה מחנך. משה רבינו זה אדם שרוצה לשנות אותנו מבפנים. אברהם אבינו זה צדיק הדור, הוא לא מנסה לשנות את אבימלך מבפנים. שאבימלך יישאר משהו, הוא רוצה ללכת לשירותים, יאללה יאללה, לך כבר. לך, פלל עליך ותלך. הוא לא מנסה לשנות את הפנימיות שלו, אבל משה רבנו לא היה מוכן. אני אתפלל עליהם, אני גומר את הבעיה, אבל הם לא השתנו מבפנים. הם עדיין מסתכלים על העולם באופן פרטני. הם לא עברו מן הפרט אל המכלול. מוריי ורבותיי, כשאנחנו רוצים לשנות מישהו, אנחנו צריכים ללכת בדרכו של משה רבנו. כל אדם יש לו ניצוץ נשמה קטן של משה רבנו. השינוי הפנימי, ריפוי נפשי של אדם נוסף שעומד מולנו, זה אך ורק שאנחנו מרגישים אותו, אמרנו את זה. אבל לא רק שאנחנו מרגישים אותו, אלא שאנחנו גם כן מסוגלים לשתף אותו בתהליך. אנחנו לא עושים בשבילו הכל. אם תעשה בשבילו הכל, הוא יחזור לבעיה עוד הפעם. אם תעשה לו נס, והוא יוריד את כל השומן שלו, בעוד שבועיים הוא יחזיר אותו. עד שלא תשנה לו את הראש, את התפיסה, את הפנימיות שלו, לא תיקנת אותו. משה רבנו לא ויתר על השינוי הפנימי של עם ישראל. ודרש מעם ישראל שינוי פנימי. אתם תסתכלו אל הנחש, אתם תפנימו את המסר שלו, אתם תתפללו, וזה יהיה המכה בפטיש שתתרפו. אני התחלתי עם תפילה, אבל אני לא סיימתי. תפילה שלי עשתה חצי, תפילה שלכם תעשה חצי. אני לא מוכן לקחת את הכל על עצמי, ואנחנו חייבים ללמוד את זה ממשה רבינו, וללכת בעקבותיו. לא לתת לאדם שעומד מולנו את הכל על מגז של כסף, אחרת אנחנו משאירים אותו מנוון, אנחנו משאירים אותו קטן, אנחנו משאירים אותו אחד כזה שלא מתקדם בחיים. זה סוד הריפוי, שהאדם מקבל דחיפה, אבל הוא צריך להניע, צריך להניע את עצמו כדי שהוא יוכל להתקדם הלאה. הנחש שעשה משה רבינו, למה הוא עזר? רק לנשיכות של נחשים או גם לנשיכות של כלבים, למשל? חזל בגמרא ירושלמי אומרים שזה היה לכל הנשיכות כולם. הנחש נחושת, כשהיו מביטים עליו, מה שלא ננשכת היה עוזר, אבל היה הבדל. אם ננשכת מנחש, אתה צריך לתת אבטה על הנחש נחושת. אם ננשכת על ידי כלב או על ידי משהו אחר, מספיק ראייה. מה ההבדל בלשון הקודש בעברית בין הבטה לראייה? ראייה בלשון חזל זה נקרא ראייה באלמה. הסתכלתי ככה, העברתי את העיניים. הבטה זה הבטה חזקה. מביט, מביט, חזק, לא מסיר את העיניים. נחש זה הרס מסוים שנכנס באדם, חודר לפנימיותו עמוק מאוד. עד כדי כך שיכול להגיע למקומות מסוכנים, ללב, למוח, ולעשות נזקים בלתי הפיכים. כשאנחנו מדברים על ניקיון, ניקיון הפנימיות של האדם מערס של נחש, אנחנו בשביל זה צריכים שיהיה עוצמה. העוצמה היא הבטה. צריך להיות חזק. כשאנחנו מדברים על נשיכה של בעלי חיים אחרים שהם פחות משמעותיים, הם לא מחדירים לך. הכלב למשל לא מחדיר, הוא מחדיר את ה, איך אומרים, את הכלבת, את ה, את ה, את ה, את ה, את הריר, את ה, את החיידקים, הוא מחדיר. אבל הוא לא מחפש להחדיר. אצל הנחש יש לו את ה, זה, ויש לו את השיניים עם ה, עם החורים, השיניים החלולות, והוא כמו מחתים, מכניס את זה פנימה ועושה זריקה. הוא מכין את החומר, זה שהוא מתעצבן, הוא מכין אותו, פותח את הפה במהירות, נותן את המכה, זה מאוד מהר, עד שהאדם לפעמים לא מרגיש שזה קרה אפילו, הוא נותן את המכה, במכה הזאת הוא הצליח להחדיר את החומר, והוא יוצא החוצה, נגמר לו החומר עד שהוא מכין עוד חומר נוסף. זה השקעה. הכלב לא השקיע להכניס לנו חומר, הנחש כן השקיע. ולכן, אצל הנחש צריכה להיות הבטה, אצל הכלב מספיקה ראייה. וזה לא רק הכלב, אלא גם בעלי חיים נוספים. יש להם גם כן חיידקים שליליים שצריכים לקחת זריקות בשביל להשתחרר מהציפורניים וכיוצא בזה השיניים שלהם, אבל זה עדיין לא ברמה של הנחש. יש לזה משמעות מאוד מאוד עמוקה. הנחש נחושת, שזה בעצם הבטה כוללת, לימדו את עם ישראל, תסתכלו, הבטה מגוונת, לא הבטה נקודתית כמו שהסברנו בתחילת השיעור.
כשהאדם מסתכל הבטה כללית, הוא יוצא לא רק מבעיית הנחש, אלא מבעיות נוספות שיש לו בחיים. לא רק מהפרעה של מישהו שבא מבחוץ ובמזיד מנסה לעצר לו את החיים ולזרוק בו ערס, אלא גם מישהו שלא התכוון ועשה בלי כוונה כמו הכלב, גם אחד כזה שלא חיפש כל כך להזיק, גם אחד כזה אנחנו מצליחים לשנות כתוצאה מהבטה מרחבית. כל פעם שאנחנו נביט מרחבי, זה לא פותר רק את הבעיות המקומיות, אלא זה פותר גם בעיות מאוד מאוד רחבות נוספות. עכשיו, מה שמעצבן או אולי משמח כשמעמיקים יותר, שהנחש יש לו גם כן משמעויות חיוביות, זאת אומרת, ממשילים את הנחש במשמעויות טובות. למשל, שבט דן, ממשילים אותו, יהי דן נחש עלי דרך. משיח זה בגימטריה נחש. אז יש גם כן משמעות של נחש חיובי, איך דבר כזה קורה? אם הנחש בא להרוס ולהכניס אותי לפרט, ואיך אומרים, לגרום לי ניוון פנימי, אז כאילו, איך זה קרה שהוא הפך, איך המשיח הפך להיות כזה? אז כתוב בקבלה וחסידות שיש בחינת נחש של קליפה, ויש בחינה של נחש של קדושה. ובלשון של החסידות, התפקיד של כולנו זה להפוך, לעשות מהפכה מיסוד דנוקווה ליסוד דדוכרה. הנחש זה סמל של תאוות. כמו שסיפרתי קודם שהנחש שהיה שם בגן עדן, הוא רצה להתחתן עם חווה. שורש התאוות, הוא חיפש את ההנאה של עצמו. אז הנחש הרע זה הנחש שמחפש לעשות לעצמו הנאות. והוא מנסה לשכנע אותנו גם להיות כאלה. הנחש הטוב זה מיסוד דנוקווה, נוקווה זה תנועה של קבלה. מיסוד דנוקווה ליסוד דדוכרה זה רצון להשפיע. לא רצון לקבל, אלא רצון להשפיע. ואלו שני הנחשים שמסתובבים בתוכנו, ואלו שני הנחשים שאנחנו צריכים לעבוד על עצמנו, להפוך. מי שרוצה לדעת אם הוא נמצא עכשיו במצב נחש של קליפה או מבחינת נחש של קדושה, שירגיש. אם הוא נמצא בתנועה של רצון לקבל, אז הוא נמצא בנחש של קליפה. אז הוא ינשוך, זה לא טוב. אם הוא נמצא בתנועה של נחש שרוצה לתת, להשפיע, הוא נחש של קדושה, הוא משיח. הוא דן, שהיה לו כוח מיוחד לשפוט אנשים אחרים. אני רוצה לומר לכם, פגשתי איזו אישה שאמרה לי פעם, הרב, אני רוצה להתחתן, די, נמאס לי לתת כל הזמן, אני רוצה לקבל, מגיע לי, גמרנו. זה נשמע מאוד טוב. איך אומרים, איזה כיף לכולנו. רוצים לקבל, נמאס לנו, נתנו מספיק, הכל טוב. אבל מכיוון שאני רציתי להיות איתה אמיתי, אמרתי לה, תשמעי, נישואים, זה אומנם מקבלים, אבל גם נותנים. אם את מדברת איתי בסגנון של מישהי עייפה, שעכשיו רק מחכה, שירימו אותה על הסוס הלבן, ויבוא האביר ויושיט לה את ידו, אז עדיף שתישאר בינתיים בבית ולא תצא לדייטים וגם לא תחפש להתחתן. אני מאוד ממליץ לה, זה לא כדאי. למה? משום שחיים של נישואים זה, איך אומרים, אולי בשביל הרומנים זה נחמד. אתם יודעים, כל רומן מסתיים בסוף, והם בסוף התחתנו, והם חיו באושר ואושר וכבוד, ותמיד זה מסתיים עד עצם היום הזה. אמר לי פעם מישהו בבדיחה, אף רומן לא מספר מי שטף את הכלים אחרי החתונה שלהם. וזהו, הם התחתנו וחיו באושר ואושר וכבוד, וזה אחד הבלופים של העולם. העולם מלא עשייה, העולם הוא מלא תביעות. תביעה, יש תביעה, יש מה שאתה צריך לעשות, מה שאת צריכה לעשות, יש... החיים הם כיפים, אבל מצד שני הם גם כן דורשים שתמצא את עצמך, והמיצוי העצמי, זה תהליך וזה גם עבודה, בלשון של החסידות, אבוידה. זה דורש ממך משהו. זה לא רק אני רוצה לשבת רגל על רגל ולקבל. יהיה גם את זה, אבל זה לא רק זה. אי אפשר רק עם זה ללכת. ולכן כל פעם שאנחנו מגיעים, אז זה יסוד חשוב מאוד שאנחנו צריכים לקחת לתשומת הלב. כל פעם שאנחנו בעצמנו נמצאים במצב של רק לקבל, אז עכשיו אנחנו יכולים להיזהר, עכשיו אנחנו נחשים. מי שיתקרב, עלול לקבל הקיצה. כשאנחנו נמצאים במצב של השפעה, מוכנים גם לתת, אז המצב שלנו בריא יותר, נכון יותר, ואנחנו יכולים לזרום ולבנות דברים הלאה. אבל כל זה, זה עדיין בשלב האמצעי, זה לא השלב הכי עמוק. יש לנחש
לנחש השלילי והנחש החיובי ישנם תפקידים עמוקים יותר בתוך הנפש שלנו. הנחש הקליפתי יש לו חוש ריח ויכולת קליטה הרבה יותר טובה מהנחש של הטוב, הנחש החיובי. הנחש החיובי הוא עם עוצמות מצד אחד, אבל מצד שני העוצמות שלו הן חסרות מעוף. מי שנותן את המעוף לטוב זה הרע. לכן אומרים, ורב תבואות בכוח שור. מה זה אומר? התורה אומרת דבר כזה. אם אתה רוצה להתקדם בחיים, אתה צריך לחפש את כל הנקודות השליליות שיש לך. תגיד לי, אתה נורמלי? אני רוצה להתקדם, אז אני צריך את כל השלילה שלי? כן. קח את כל הדברים השליליים שיש לך, דע לך שבמקום השלילי שלך, וככל שתדרג את זה גם כן, הכי שלילי, זה סוד ההצלחה שלך שם נמצא. המוטיבציה הכי חזקה שלך נמצאת שם. הכי חזקה נמצאת שם. תארו לעצמכם אדם שהטבע שלו זה טבע של קנאה. הוא קנה, מקנה, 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 וזה לא בונה אותו. אבל אם הוא יסתכל על הקנאה במקום הנכון, היא יכולה להיות מנוע מדרבן שמעיף אותו למעלה. אותו דבר אדם שיש לו טבע שהוא כוחני. כוחני, כל דבר וכוח. אם הוא יחפש את הנקודה הזאת השלילית וינתב אותה לכיוון החיובי, פה הוא יצליח. במילים אחרות, נדרש מכל אדם דבר ראשון להכיר את היצר הרע שלו. לחבק את היצר הרע שלו. ולומר לו תודה רבה. משום שהוא מגלה לו מי אני, מה אני באישיות שלי הפנימית, מי אני ומה אני. ורק אחר כך, בגיל 13, 12, 13, נכנס היצר הטוב, ואז אתה לוקח את כל הצדדים השליליים הקליפתיים, ואתה מכוון אותם לטוב. עכשיו, זה נורא מעניין, החסידות אומרת שזה רמוז בתורה. בפרשת שמיני, זה אמצע התורה, אמצע. יש שם בדיוק במילה שמדברת על הנחש. וכל הולך על גחון, גחון זה הנחש אחרי שקצצו לו את הרגליים. אז יש שם את הוו גדולה של הגחון, גחון, ושם זה אמצע. זה בדיוק האמצע. אז כתוב בקבלה וחסידות שהוו הזאת שהיא בעצם המשכה מלמעלה למטה, היא מלמדת אותנו, אתם צריכים לשחק את המשחק של הילדים, של המתיחות קווים. מה דומה למה, מה שייך למה, ואתה מותח מזה לזה. האדם צריך לחפש את שני הנחשים שבתוכו, את הנחש הרע ואת הנחש הטוב. את הנחש הרע הוא יזהה כמובן קודם, והוא ימתח ממנו קו של מחבר, של הגחון, וו, בין הנחש הלא טוב לנחש הטוב, כדי שהוא יבנה את עצמו באופן המוצלח. וזה נקרא סיפור של הצלחה. מי שהצליח לקחת את הסימון של הנחש הרע ולהשתמש בו לטוב, זה נקרא בן אדם שהצליח. איפה זה רמוז בפרשה שלנו? עשה לך שרף ושים אותו על נס. נס זה כמו שאו נס ציונה, שאומר הנביא. נס זה עמוד גדול, זה לא נס קפה, משהו אחר. נס בעברית תקנית, בעברית עתיקה, זה דגל, תרימו את הנס. קח את הנחש, שזה נחש, זה קליפה, נשך אותך, ושים אותו על נס, הוא צריך להפוך להיות התמרור של החיים שלך. והיה כל הנשוך, כל אדם שנדפק ממנו, מהיצר הרע, וראה אותו, והוא יביט על התכונות השליליות שיש לו, וחי. ואז הוא יוכל להפוך ולהתחיל לראות את הדברים החיוביים, וזה, התמרור הזה, הפוך להיות לו אור לגויים, להפוך לו לכיוון החיובי, לבנות אותו. עכשיו, רק דוגמה קטנטנה, פרקטית, שממנה אנחנו לומדים עד כמה הנחש השלילי הוא תמרור של החיים שלנו. כולנו יודעים שלשמות שלנו, שמות של, שם של בן אדם, יש משמעות. יש משמעות לשם. זה אומר על על הנפש, זה אומר על המהות, זה אומר, יש אנשים שרוצים להוסיף על השם, יש אנשים שרוצים להחליף את השם. האנשים יודעים שיש צינורות רוחניים שעוברים מלמעלה באמצעות השם שלהם. השם מגלה משהו על הפנימיות שלנו.
איפה למדו את זה בתורה, מוריי ורבותיי? אנחנו יודעים שרבי מאיר בעל הנס, היה רואה אדם, רואה את השם שלו, והיה מדייק בשם שלו ומגלה נפלאות בשם שלו. גם הרבי היה עושה את זה בתחילת הנשיאות, היה יכול לשבת בהתוועדות, ואדם אדם לספר לו על עצמו באמצעות השם. מה השם שלך? ספר לו שעה עליו באמצעות השם. רבי מאיר דייק בשמה, רבי מאיר מגלה באמצעות השם סודות. איפה למדו, איפה המקור בתורה שמגלים באמצעות השם? כתוב בגמרא בירושלמי ממסכת ראש השנה שלמדו את זה מהנחש שלנו. שמשה רבינו החליט שהנחש נחושת יהיה דווקא מנחושת, והסברתי קודם למה הוא עשה את זה, כי זה לשון נופל ללשון. נחושת ונחש יש להם את אותם יסודות של אותיות, אז משה רבינו לקח את היסודות האלה והחליף, הוא אמר יש קשר, בכיוון שזה הטיה והצליל והמנגינה, יש קשר בין הנחושת לבין הנחש. מכאן למדו שהשמות של האדם זה, ולכן, מי נתן את השם נחושת? נתן אותו משה, לא אלוקים נתן אותו, לא אלוקים ציווה נחושת. לכן תמיד שהיו שואלים את הרבי, איזה שם לתת לילד, לתינוק שנולד לנו, לתינוקת שלנו? אומר, אני לא אומר, זה ההחלטה שלכם. אם אני אומר פירושו שזה בא מלמעלה, מה את השם? לא, השם, הזיהוי של מי אתה ומה אתה צריך לבוא ממך. מהלמטה, מהחצי, מהלא שלם. אם זה בא מלמעלה מאת הקדוש ברוך הוא, זה לא תיקון. התיקון צריך להגיע מלמטה, מתוך האדם, מתוך התפיסה שלו, ושם זה הולך, משם זה יוכל להתקדם הלאה. עכשיו, הנחש הנחושת הזה עבר גלגולים. בזמנו של חזקיהו המלך, מלך יהודה, האנשים לקחו את הנחש והפכו אותו לאליל. הם לא הבינו את המסר שעומד מאחוריו, שהכוונה של הנחש, זאת כוונה סימבולית, שרק תחשוב על גוונים, ומהגוונים תסתכל כלפי מעלה, תתקן, תצא מהנקודתיות למרחב, תרפא את עצמך. הם לא ראו את זה ככה. הם ראו את הסמל, הרבה יותר קל מה שהם רצו לעשות. זה, אנשים אוהבים עבודה קלה. הם ראו את הסמל של הנחש, הם היו מתפללים לו, הם היו מקטירים לו כתורת, בא חזקיהו, קטש את הנחש הזה, ושפך אותו, וזהו, גמרנו. אין לו יותר מציאות, גמרנו, אין מציאות של נחש, נחש, ביטל אותו. הגמרא אומרת, מסכת סנהדרין, שחזל הסכימו עם מה שעשה חזקיהו המלך. כן, האנשים איבדו את זה. הם איבדו את התוכן שעומד מאחורי הדברים, את הסמליות הם ראו, ועשו את הסמליות לעיקר, ולא את מה שעומד מאחורי הדברים. ולכן, אף על פי שנחש הנחושת היה מעשה ידי משה, וכתוב בגמרא שמעשה ידי משה הם נצחיים, המשכן שעשה משה נמצא תחת כותל המערבי, הוא תמון שם באיזה שהם מחילות. כל מה שעשה משה נצחי. לכן משה לא בנה את בית המקדש. משום שאם הוא היה בונה אותו, הוא לא היה יכול להיחרב. מה שעשה משה זה נצחי. אז למה נחש הנחושת שעשה משה רבינו נקטש? יש פה סוד היום ונורא. נחש הנחושת זה תרופה. תרופה זה לחולי. תרופה לחולי לא לוקחים כל הזמן. מעשה ידי משה הם נצחיים. תרופה לחולי. להקשת הנחש. אחרי שמתרפאים כבר לא צריך את התרופה. גמרנו. וזה בדיוק מה שקרה אצל משה רבינו. מעשה ידי משה נצחיים זה ביחס לדברים החיוביים, הבונים שהוא עשה. בעניין המשכן למשל. אבל כשאנחנו מדברים על דברים שהם לא בונים, אלא תרופתיים למחלות, כמו נחש הנחושת, זה לא דבר נצחי. אתם יודעים איזה סוד יש כאן? אסור לנו להישאר מקובעים. יש דברים שהם טובים, אבל הם טובים לשעתם. יש דברים שהם חיוביים, אבל לא לכל הזמן. יש דברים שקורים סביבנו ואנחנו משתמשים בהם ונעזרים בהם. יש חברים שאנחנו משתמשים בהם במצבים מסוימים, מתרפים על ידם. אבל זה לא לכל הזמן. האדם חייב להיות עם הפנים קדימה. האדם חייב לדעת שמה שאצלו בבחינת תרופה, משתמשים. ואפילו אם זה משה רבינו, יכול להיות שביום מן הימים יקטשו את זה, וישימו את זה, ויזרקו את זה, ויעזבו את זה. משום ש...
אם זה רק תרופה, זה אמצעי למשהו, זה לא מטרה, אז אתה לא כל החיים צריך ללכת אחרי זה, מי יודע איפה זה יכול לעצור אותך ולעכב לך את המזל. אז לכן הודו חכמים לחזקיהו שהוא באיזשהו שלב עצר את זה, הוא לא נתן לזה המשך. ואנחנו היום השתבח שמו לעד. אנחנו היום אנשים שאנחנו רואים סמל, הסמל זה שטויות. אנחנו כל הזמן מחפשים מה אומר הסמל, מה מאחורי הסמל. זה אומר שאנחנו נמצאים בדרגה גבוהה. בזמנו של חזקיה היה את מה שאומר הנחש, והיה את הסמל של הנחש. לקחו האנשים את מה שאומר הנחש, זרקו לפח. לקחו את הנחש כסמל והקטירו לו, עבדו עבודה זרה. בזמננו האנשים לא ילכו לעבוד עבודה זרה של נחש, נחושת. זה לא מדבר אליהם בכלל. זה משהו שטחי, זה משהו נמוך. הם לא יחפשו את זה. אז למה לנו אין נחש נחושת? אנחנו לא נעבוד עבודה זרה כתוצאה מזה. אנחנו כן נבין שצריכים לעשות את העיניים כלפי מעלה ולהיוושע. למה אנחנו צריכים להרחיק את זה? מה המיוחד של הדור שלנו? מוריי ורבותיי, הדור שלנו זה דור נפלא. זה דור רגיש מאוד. זה דור רגיש ודור שמושפע. לא רק מושפע מדברים מודעים, אלא גם מדברים תת מודעים. הדור שלנו מושפע גם מדברים סימבוליים. הנפש שלה היא נפש נורא עדינה. היא נפש נורא נקייה. נפש נורא זקה. כשאתה רואה סמל, והסמל הזה מבחינתך לא אומר כלום, כי אתה אפילו לא יודע מה הוא אומר. אבל האדם שעשה את הסמל הזה, התכוון לאיזה שהם עניינים, לא בריאים, לא חיוביים, זה ישפיע עליך. עד כמה אנחנו צריכים בדורנו, בכיוון שאנחנו מאוד עדינים, להיזהר מכל מיני פסלונים וכל מיני סמלים וכל מיני דברים שעושים כל מיני, כי זה משפיע עליך. אבל שטויות, אני לא מחשיב את זה בכלל. זה משפיע עליך. אדם שהוא עווה וגס, אין לו שום בעיה, הוא לא ירגיש שום דבר. אבל ככל שהאדם הוא עדין פנימית, זה ישפיע עליו, זה ייגע לו. יש, זה התחיל בחוץ לארץ, זה עבר יפה לארץ, הצולה, הצלה שמצילים אנשים, משתדלים להגיע עוד לפני מגן דוד. כשהקימו את הצולה בקראון הייטס, היה להם על האמבולנס שלהם סמל, כמו הסמל של הרפואה הרגיל, עם נחש שם בפנים. כשהרבי ראה את הסמל הזה עם הנחש, אז הוא ביקש מהם להשמיט בבקשה את הנחש מהסמל, והוא סיים בסוף בראשי תיבות וקל להבין. הרבה לא הבינו למה זה כל כך קל, למה להשמיט את הנחש, מה קרה. חזקיהו קטט את הנחש, נקודה. אנחנו לא נמצאים בדור של חזקיהו שיעבדו עבודה זרה, נכון. אבל אנחנו מקבלים הרבה פעמים השראות רוחניות, תת מודעות, מפאת הרגישות היתרה שבה אנחנו נמצאים, וזה עלול חס וחלילה להביא אותנו למחוזות לא טובים. וכאן אני מגיע לנקודה מעשית חשובה מאוד. חז"ל אומרים, אין אדם חי בכפיפה אחת עם נחש. אי אפשר לחיות בבית אחד עם נחש. אנחנו יודעים שהתורה לא באה ללמד אותנו אמיתות פשוטות. מי חשב לחיות עם נחש? מי חשב שזה אפשרי? מי חשב שזה אופציה? אמיתות פשוטות התורה לא באה להגיד. התורה באה להגיד, יש לנחש תכונה. כשעומד לפניך אריה, אתה יודע להיזהר. למה? מפני שנייה. למה אתה יכול להיזהר? כי אתה יודע את מהותו של האריה, והוא גם בא אליך בגלוי. העולם אומר לנחש, נחש מתחת לקש. כשהנחש בא, מה? יש גמרא שהגנו עליהם הנחשים של החוץ. יש פעמים שהנחש הוא מגיע ואתה לא יודע שהוא מגיע, והוא מזיק לך מאוד, יכול להזיק. כשאנחנו מדברים כעת על אין אדם דר בכפיפה עם נחש, באים להודיע ולהיוודע שיש פעמים שאתה אפילו לא שם לב איך זה קורה. זה נכנס בדלת האחורית. וכשזה נכנס בדלת האחורית זה משתק אותך, כמו הארס של הנחש, ואתה לא שם לב שזה קרה. מהו הנחש של דורנו
שאין אדם דר בכפיפה אחת עם נחש. יש אנשים שחיים עם פרנויות, עם פחדים, עם חרדות. חרדה משתקת. אבל חרדה לא משתקת בבת אחת, יש לה תהליך איך שהיא משתקת. התהליך זה איטי, כמו ההרס של הנחש, אתה אפילו לא שם לב שהוא יקיש, והוא הולך והולך ונכנס בתוך אדם, ועד שהוא יכול לעשות דברים מאוד לא טובים. החרדה משתקת את האדם בשלבים, לאט לאט. אחרי שהיא משתקת את האדם, היא משתקת גם את הסובבים אותו. איך? כל אדם זקוק למנת כבוד. כל אדם רוצה להרגיש שהוא שווה משהו. אדם שנמצא בחרדות לא יכול לעשות כלום. כיוון שאינו עושה, אינו מקבל מספיק כבוד. מרגיש בתוך עצמו מזופת. מרגיש דפוק. כיוון שהוא מרגיש דפוק, הוא רוצה להרים את עצמו, כי אי אפשר להישאר דפוק. אז מה הוא עושה בדרך כלל? לאנשים שנמצאים סביבו, הוא מוריד אותם. כדי לתת לעצמו חמצן, אני שווה משהו. והראיה שהצלחתי לכופף אנשים אחרים. אנשים עם חרדות זה אנשים כאלה שמשפילים אנשים אחרים. נקודה. זה אנשים כאלה שכופפים, מחופפים אחרים. מפני שלהם יש פחדים פנימיים, והם זקוקים לתפיחה על השכם, על מה שהם לא עשו, ומכיוון ש... בכלל החרדות הם לא עושים, ומכיוון שאין מי שתופך להם על השכם, אז הם תופכים על שכמים של אנשים אחרים כדי להוריד אותם, כדי להחזיר לעצמם את המוטיבציה. אין אדם חי בכפיפה עם נחש, הוא מעביר לך את הארס אט אט, ואתה לא מבין למה אני הפכתי להיות כל כך מושפל, למה הפכתי להיות כל כך מסכן, למה אני כל כך לא לעניין. אתה לא שם לב איך זה בא לך, אתה לא שם לב איך זה קרה לך, איך שיתקו אותך לאט לאט, עד שהפכת להיות איזשהו בובה שלא יכולה להביע שום דבר, כי אתה מלכתחילה פסול, מלכתחילה לא בסדר. והוא לא עושה את זה כביכול בכוונה. הוא לא עושה את זה במודע, הוא עושה את זה בתת מודע. ואתה לא מבין מה עובר עליך. אין אדם חי בכפיפה אחת עם נחש. צריך לשחרר את החרדות מתוך האדם. צריכים לבנות נחש בריא בתוך נפש האדם. מי הוא הנחש הבריא? הדוגמה לנחש בריא. אדם שהצליח להפוך את כל הרע שעמד מולו לטוב. את כל הבחינה השלילית, את כל הבחינה של הנחש הפך למשיח. זה יוסף הצדיק. יוסף הצדיק, התורה מחברת אותו, מקשרת אותו לנחש בביטוי שהוא אמר לאחים שלו, כי נחש ינחש איש אשר כמוני. הוא אמר על עצמו, אני נחש, אני עושה ניחושים. יש לנחש שלילה. מה הולך להיות? מה יקרה עכשיו? ולעשות הוספות משלנו להווה, לדעת מה יהיה העתיד, אבל רק ברע. אני אומר לכם, זה לא ייגמר טוב. התנועה הזאת זה התנועה של הנחש השלילי. כי נחש ינחש איש אשר כמוני. יוסף הצדיק הוא מלך הדמיונות, מלך הדמיונות החיוביים, והוא הצליח להגיע ולממש את אותם דמיונות חיוביים. כי נחש ינחש. הוא ניחש שיום אחד הוא יצא, והוא ניחש שהוא יהיה גדול, והוא ניחש, וכל מה שהוא ניחש קרה. חז"ל אומרים, נחש הוא פנינה, סליחה, נת שטן, זה אותו דבר. שטן הוא פנינה לשם שמיים, התכוונו. פנינה, צרה של חנה, אמא של שמואל. היא אומרת לה כל הזמן דברים שליליים, אומרת ואומרת ואומרת. לשם שמיים התכוונו, ואף על פי כן פנינה קיבלה עונש. היא התכוונה לשם שמיים. קיבלה עונש, כל 10 הילדים שלה מתו. כן. כל הילדים שלה מתו בגלל שהיא השפילה את חנה עד שנולדו לחנה ילדים. כל המפרשים שואלים, אבל פנינה התכוונה לשם שמיים, כדי שחנה תתפלל להשם. היא התכוונה לשם שמיים, למה היא קיבלה כזה עונש חמור? אז יש כמה תשובות, כן, זה אחת התשובות. ואחת התשובות זה, היא הייתה בחיצוניות, היא התכוונה להשפיל.
בפנימיות של נחש שינחש שהתורה מסתכלת עליה באופן חיובי, אז מצאו שהיה בזה גם כוונה חיובית, אבל גם. אבל בחיצוניות זה היה שלילי. אז העונש היא קיבלה בגלל הכוונות השליליות שהיו לה. התורה מלמדת אותנו איך להביט גם על דברים שליליים שהאדם מסוים עשה, אפילו שהוא נענש, אנחנו צריכים לדעת איך להביט, איך להסתכל על מה שהוא עשה. אז למעשה, יש כמה דברים שהנחש הלא מתוקן רוצה להפיל אותנו בהם, פה בעולם, בעולם שלנו. דבר ראשון, זה האשמה. הנחש רוצה להכניס רגשות של אשמה באדם כדי לשתק אותו. כמו שאמרתי קודם, הנחש עניינו לשתק אותך ובלי שתשים לב. אז נתתי דוגמה קודם שאדם עם חרדות משתק אותך ואתה לא שם לב אפילו איך הוא עושה לך את זה. גם אשמה זה שיתוק שאתה לא שם לב איך הוא קרה. איך עושה את זה נחש? תגיד את האמת, אתה לא עשית את זה? לא אתה היית שמה? ואז אתה מתחיל להתנצל. מה פתאום? לא הייתי שם. עצם זה שהסתכלת על הכיוון שלו. עצם זה שהתחלת להתנצל, כבר נפלת בפח. כבר ירד לך נקודות חוזק שבהם אתה נמצא. כשבא אליך מישהו ומתחיל תלונות וצעקות, ובפרט אם הוא עושה את זה ברבים, ואתה מבין שפה זה לא בשביל לתקן אותך, הוא לא בא זה, הוא בא לרדת עליך. שום דבר, לא מודה בכלום. לא מצטדק בכלום, לא עונה לך בכלל. לא מקבל את האשמה. משום שאם המטרה היא לא לבנות ולתקן, המטרה היא לשבור אותי, לא רוצה להישבר. לפעמים צריך להרחיק את הנחש מלכתחילה. לא לתת לו אפשרות להיכנס פנימה. הנחש רוצה להוציא אותנו מוקצנים. אנחנו אנשים רגועים. יושבים בנחת. פתאום עובר מישהו ומוציא אותנו מהכלים. אומר איזה משפט ומוציא אותנו מהכלים. הוא רוצה להקצין אותנו, שנהיה בעצבים גדולים, שנהיה בכעסים גדולים. אנחנו לא רוצים להיות מוקצנים. בשום פנים ואופן אנחנו לא רוצים לא רוצים להפוך להיות ההצלחה לא נמצאת בקיצוניות. אמר לי מישהו בעולם העסקים, איזה מוצר זה מוצר שמצליח? יש מוצר שהוא מאוד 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 מאוד, אבל מאוד מאוד ייחודי. זה הולך לאותם אנשים שצריכים אותו, אבל הוא לא הולך בהמון. יש מוצר שהוא מאוד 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 לא ייחודי. זה גם לא הולך, זה שתי הקצוות. הכי הכי טוב לא הולך, והכי הכי לא טוב לא הולך. אתם יודעים מה הולך הכי הרבה? מה שבאמצע. מה שבאמצע זה קונצנזוס רחב שהרבה מאוד אנשים יכולים למצוא בו את עצמם, ואז הם קונים אותו, הם רוכשים אותו. ככה זה ביחסי האנוש. אתה לא יכול להיות קיצוני לא לכאן זה ולא לצד זה. לא לצד החסד, לא לצד הגבורה. הספירה המנצחת זה ספירת התפארת. לעשות את זה באמצע. לא להתבלבל, לא להתבלבל, הוספות בסוף. לא להתבלבל, אתה צריך ללכת באמצע, לא בקיצוניות. הנחש האנושי מקיש אותנו ואנחנו לא מרגישים. יש דעות שחודרות לתוכנו בלי ששמנו לב אפילו. יש אקסיומות שנכנסו בתוכנו בלי שאנחנו מבחינים. אני רוצה לתת דוגמה מבית המשפט. ברוך אתה אדינו אלוהינו מלך העולם שהכל נהיה בדברו. איך שופטים בבית המשפט פוסקים? אתם חושבים שהם קוראים את כל התיק? אי אפשר. הם עוברים על כל המסמכים? אי אפשר. הם עוברים בקושי על הקיצורים ועל הכתב תביעה. ולכן, אני אומר לכם את זה רק מתוך ידיעה ברורה. הרבה מאוד מהפסקים פשוט לא נכונים במובן שזה בושה וחרפה למי שכתב אותם. זה הפוך מהנתונים הפשוטים עם המוכחים. הפוך לחלוטין. ויש לי חבר שהוא לא כזה חכם, אבל הוא נקלע למשפטים. והוא הגיע למצב כזה שעורכי דין אמרו לו, אין מה לעשות כאן, אין קייס. והוא ישב בכוחות עצמו, נבר,
הוציא את המשפטים הרלוונטיים, בנה אחד על אחד עם סיכומים טובים, ואחרי שבית המשפט הרשיע אותו פעם אחרי פעם, פעם אחרי פעם, פעם אחרי פעם, את כל המקרים הוא הצליח לשנות, והכל חזר לטובתו. לא בכוח עורך דין, בכוח של עצמו. אני לא נגד עורכי דין, אני רק אביא את זה כדוגמה. הדוגמה היא שלפעמים גם השופט וגם העורך דין כבר נכנס להם בראש, אה כן, זה ככה, זה ככה, זה ככה, זה ככה, זה ככה, חדר להם, אין מה לעשות פה, זה הכיוון. רק מי שמפשיל שרבולים ולא מקבל את האקסיומות הסגורות הללו, ולא מחדיר לעצמו אותם בתוך הווריד, ולא מקבל את מה שמספרים אלה ואלה ואלה, רק זה יוכל לגלות אור חדש וגלות את הצדק, לגלות את היושר. נחש זה תסמונת שחוזרת על עצמה בכל הגוונים בחיים. סוגרים אותנו בצורת חשיבה מסוימת, אז למה זה ככה? כן, ככה. ולמה ככה? כן, ככה. ולמה ככה? כן, ככה. זהו, אמרנו. ואין, אל תחשוב, אל תדבר, אל תעשה שום דבר. אין בעיה, זה סגור, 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 סגור. אל תפחדו, אל תיאססו לפתוח דברים עוד הפעם, לבדוק אותם שוב, ועוד פעם, ועוד פעם, ועוד פעם. הנחש בונה את עצמו, מכיוון שהוא קליפתי, על חוסר תשומת הלב שלנו. לקליפה אין כוח אמיתי. היא בנויה על חוסר תשומת לב של מישהו. אל תתנו לזה לעבוד על עצמו. אל תיתנו לזה לעבוד עליכם. נקודה נוספת. המשנה במסכת אבות אומרת, כל שרוח הבריות נוחה ממנו, רוח המקום נוחה ממנו. בריאה, גם בעברית שלנו, בריאה, זה סמל למשהו נמוך. בריאה. המפרשים במסכת אבות אומרים שרוח הבריות נוחה ממנו, הכוונה היא רוח אנשים פשוטים. העולם בנוי מאנשים שחושבים שהם חשובים, חשובים בעיני עצמם, ומאנשים, מה שנקרא, עמך, פשוטים. העולם בנה אותו הקדוש ברוך הוא בשביל העמך. העולם בנה אותו הקדוש ברוך הוא בשביל הפשוטים. אתם רוצים ראיה? בשביל מי ברא הקדוש ברוך הוא את העולם? בשביל הבריאים או בשביל החולים? תראו, בתי רפואה נבנו בשביל מי? בשביל החולים. הכספים שמוזרמים לשם בשביל מי? בשביל החולים. אתם לא מאמינים לי. צבא, זה בשביל החזקים או בשביל החלשים? כל הצבא זה בשביל החלשים. שמור עליהם. וכן הלאה. העשירים, כל העושר שלהם בשביל מי? בשביל העניים, בשביל המסכנים. כל העולם כולו ברא אותו הקדוש ברוך הוא בשביל החלשים והמסכנים והחולים. אז הוא נתן לעשירים את הכסף כדי שיתנו לעניים, ונתן לאדם את השכל כדי שיבנה כלי נשק כדי שיוכל לשמור על אנשים, ונתן למדענים את החוכמה להכיר את התרופות הנכונות כדי לרפות את החולים. אבל הכל זה בשביל המסכנים. יש יצר הרע גדול, נחשי, שאומר לך להשקיע כל הזמן בדיפלומטיה שקרית, בעמי ומי, באנשים החשובים. העולם לא בנוי בשביל החשובים, העולם בנוי בשביל הפשוטים. העולם זז בעקבות מחאות הפשוטים. ב-150 שנה האחרונות לא הייתה מהפכה שזזה בעקבות אלה שיושבים למעלה. הכל בעקבות העם מלמטה. עם, מהפשוטים, מהפרטים היחידנים. כל הדברים הגדולים היום נעשים באמצעות הציבור, הם לא נעשים באמצעות מישהו שיושב בראש. אין מנהיגות, אין. לא מנהיגות כזו ולא מנהיגות אחרת, היא לא קיימת. משום שמנהיגים היום הם כבולים. המנהיג אין לו כוח, לא יכול לעשות כלום. מי שיכול לשנות זה האדם הקטן. עוד פרט ועוד פרט ועוד פרט, ורק לו יש את הכוח לשנות. אבל היצר הרע הנחשי מנסה לעבוד עלינו שאנחנו נשקיע במי? במשלוחי מנות למכובדים. והתורה אומרת לנו, רוח הבריות נוחה ממנו, רוח המקום, זה הקדוש ברוך הוא, נוחה ממנו. אתה צריך להחליט איפה אתה נמצא. תשקיע במקום הנכון. אל תשקיע במקומות שלא מניבים פירות, שלא יוצאים החוצה ולא מקדמים אותך באמת לשום מקום. תעזור למסכנים, תעזור לפשוטים, תעלה מעלה מעלה. זוהי האמת.
הנחש מנסה להסתיר עליה, וגורם להרבה מאוד אנשים להשקיע את כל האנרגיות שלהם בחנפנות לכל מיני בעלי שררה, כבוד וכסף. תברחו מהנחש, הוא לא בונה אתכם, הוא הורס. ואני בנקודת סיום, הייתה לנו בהיסטוריה היהודית מלכות בית דוד שאנחנו מחכים שהיא תחזור, אבל באמצע מלכות בית דוד היה 200 שנה של מלכות חשמונאים. החשמונאים מזמן חנוכה, הם היו כהנים, הם היו משבט לוי, בכל זאת הם מלכו. התורה לא אהבה את זה. התורה אמרה, את המלכות נתתי לשבט יהודה, לכהנים נתתי את עבודת המקדש. כותב הרמב"ן, הכוח הגדול שנתן הקדוש ברוך הוא לחשמונאים זה כוח של עבודת השם, כוח של כהונה בבית המקדש. ועבודת השם ועבודת האדם, למה שנקרא המיניסטר, לשרת את הציבור, זה שתי סוגים של עבודות. שניהם חשובות, שניהם נצרכות, זה מלכות בית דוד, זה מלכות בית לוי, זה מלכות כהונה, זה מלכות, מלכות של, של, של מלך על עם, אבל אסור להרבב ביניהם. היו תקופות בעם ישראל שראש הישיבה כלל בתוכו גם את הרב הדורש וגם את הרב הפוסק. היום זה מאוד נדיר ששני דברים ייכנסו בדמות אחת. אבל זה בגלל חולשת הדור. אבל ביחס לכהונה, ביחס למלכות, התורה דורשת שזה יהיו שני אפיקים שונים. זה התמסרות כולו ללמעלה, וזה התמסרות כולו ללמטה. שניהם צדיקים, שניהם אהובים, שניהם נצרכים, אבל אל תערבב ביניהם. בא הנחש ורוצה שהאדם יתערבב. הנחש רוצה שהאדם יתבלבל. למה? מה הוא מרוויח מהעניין? הוא רוצה לנשוך אותו בזה כדי לנצל את האנרגיות שלו. האנרגיות שישארו ממנו ילכו לקליפות. הנחש רוצה שהאדם לא יביא את עצמו לידי מימוש עצמי אמיתי. ומה נדרש ניתנו כדי לברוח ממנו? להסתכל על נחש הנחושת בעיני רוחנו. ולהבין ולחפש לא מה אני רוצה ומה אני חושק, אלא מה רוצה ממני הלמעלה, מה רוצה ממני האלוקים. היה הרב הראשי של חיפה, קראו אותו הרב שער ישוב הכהן. הוא היה בן של רבי דוד הנזיר, שהיה תלמידו הגדול של הרב הראיה קוק, עורך כתביו. הוא היה גם גיסו של הרב שלמה גורן, אחותו של הרב שער ישוב הייתה נשואה עם הרב גורן, שהיה רב ראשי לצה"ל, רב ראשי לישראל. הוא התמודד על הרבנות בחיפה. באותה התמודדות היה רב נוסף, גדול בתורה, אולי אפילו גדול מאוד בתורה. קראו אותו הרב יעקב רוזנטל. לימים הוא היה האב בית דין של חיפה. יש בחיפה יש רב ראשי ויש הדיין הראשי. אז הוא היה הדיין הראשי. אבל בהתמודדות שלו על הרבנות של חיפה הוא לא צלח. וזה קצת גרם לו מרירות. הרב שער ישוב שהיה אומן הנפש שלח לו הודעה שיש בה הרבה מאוד מן האמת, שהיא הפיסה את דעתו של הרב יעקב רוזנטל. היא אמרה לו, יש שני סוגי גדלות בעם ישראל. יש גדלות בתורה ויש גדלות בלטפל בצורכי העיר. רב ראשי של עיר זה לטפל בצורכי העיר, ובזה אני מתאים יותר. לך יש גדלות בתורה הרבה יותר ממני. גם זה היה נכון. וברגע שהוא אמר לו את זה, הוא הפיס את דעתו. והם חזרו להיות חברים בשלום, באהבה, אחווה. אפילו המשפחה הזמינה את הרב שער ישוב שיספיד אותו אחרי שהוא נפתח את הרב רוזנטל. הרב רוזנטל באמת היה מחבר גדול, גאון גדול, אבל נקודה אחת הייתה חסרה לו, כמו שהרבה פעמים חסרה לכולנו. לדעת לשים את האצבע על המקום של מה אני כן ומה אני לא. החשמונאים הייתה להם את אותה טעות. יש לנו את הכהונה, למה לא גם מלכות? אנחנו מאוד מוצלחים, אנחנו יכולים לעשות גם את זה. האדם הוא יצור מוצלח ומורכב, הוא יכול לעשות הרבה דברים. אבל בוא נראה אותך שם את האצבע
להגיד מה אתה כן, אבל יותר קשה זה להגיד מה אני לא. וזה התפקיד של כולנו. הנחש מפיל את כולנו בזה, משום שהוא רוצה ליצור מחלוקות. דעו לכם, כל אדם יש לו את התפקיד שלו, ואין אחד נוגע במה ששמור לשני. אבל כשיש בן אדם אחד שמתפרס יותר מדי ורוצה לבלוע את כל העולם, אז מתחילות המחלוקות. זה הנחש שיוצר תגרה. והתפקיד שלנו זה להסתכל כלפי מעלה, לזהות מה אנחנו שייכים, ואז המחלוקת נעלמת. אז ברשותכם, אני רוצה לסכם בעשר נקודות את מה ששוחחנו היום בקשר לריפוי של הנחש הנפשי. וזה נכון ביחס לכל השנים, לא רק עכשיו, לא רק לשבוע הזה, אלא לכל השנה כולה. נחש הנחושת מלמד אותנו להביט על השורש ולתקן את שורש הבעיה, מלתקן את שורש התאווה. הנקודה השנייה, אנחנו צריכים להסתכל בחיים, הסתכלות כוללת ולא פרטית, הסתכלות של גוונים. הנחש רוצה שנסתכל רק בנקודה מסוימת כל הזמן. נקודה שלישית, אנחנו צריכים להרגיש את מקום הכאב של הזולת, אנחנו צריכים להתקלל איתו, לנסות לרומם אותו בעצמו, שהוא בעצמו יתרומם. ותוך כדי שאנחנו מרוממים אותו בפרט מסוים, או שאנחנו מרוממים את עצמנו בפרט מסוים, אז גם בשאר הפרטים תהיה התרוממות. נקודה רביעית, הנחש הקליפתי רוצה רק לקבל, והנחש של הקדושה רוצה להשפיע ולתת, ואנחנו אמורים לזהות איפה אנחנו אוחזים, בבוקר, בערב, בצהריים. נקודה חמישית, אנחנו צריכים לסמן מהנחש הקליפתי את התכונות היסודיות שלנו, ולקחת אותם ולהשפיע אותם לעולם, לתת אותם לעולם, ואז אנחנו עוברים מהנחש הקליפתי לנחש של קדושה. נקודה שישית, אנחנו לא מאמינים רק בסמלים החיצוניים, אבל אנחנו מאמינים שיש להם איזשהו מסר שיכול להשפיע עלינו, ולכן אנחנו מסובבים את עצמנו בסמלים קדושים וטהורים. אי אפשר לחיות עם נחש בכפיפה אחת. אי אפשר לחיות עם בן אדם שחי בפחדים וחרדות, משום שהוא כל הזמן משתק אותנו. חייבים לעזור לו להשתחרר מזה. צריך ליצור מקום חם בקדושה, ששם הנחש לא יכול להיכנס. זו נקודה שאני שמטתי בשיעור, נשמטה ממני בשיעור. נחש מגיע לכל מקום, אתה רוצה להבריח אותו, אתה צריך להדליק אש. הנחש הרוחני זה גם כן ככה, כאשר אנחנו רוצים להבריח אותו, אם אנחנו חמים בקדושה, אז הוא לא מוצא מקום איתנו, במחיצתנו. נקודה תשיעית, צריך להעלות את הנחש הקליפתי לקדושה, על ידי שאנחנו מנחשים דברים טובים ובונים, ולא רק דברים שליליים. תחבירים בונים ולא תחבירים של שלילה. ונקודה עשירית והאחרונה, הנחש הקליפתי רוצה שאנחנו נאשים את עצמנו, שנהיה קיצוניים ברע, שנקבל את הנחות העולם השקריות, שנשקיע בראשים ולא בעם, שלא נכיר את מקומנו ונבוא לקנאה, שנאה ותחרות. אסור לנו בשום פנים ואופן לתת לו את הנחת הזה. תודה רבה.